שלום לכולם, חג פסח שמח, חג אביב שמח, ליל הסדר בפתח, חג שכל בני המשפחה יושבים, מסובים, קוראים את האגדה. יש הרבה מאוד הכנות לארוחת החג הזו, ולא בטוח בכלל שכל מי מאלו שבאים, התארחים, אוכלים, נהנים, זוכרים להודות לאלו שטרחו ועמלו כל כך הרבה בהכנות. אז הנה, קיבלתם כבר ערך מוסף מהפרק הזה, תזכרו לומר תודה. אבל זה לא הכל. כי הפרק הזה, לדעתי, הוא פרק חובה לכל הורה שדואג לעתיד הילד שלו. אז קחו לעצמכם כמה דקות, תתרווחו ותהיו איתי בהאזנה. ולמי שלא מכיר, שמי שי, אני היזם של English for You, ובפודקאסט הזה אנחנו מדברים על נושאים מגוונים בתחום החינוך, טכנולוגיה וחברה בכלל. אז בואו נתחיל. אומרים שהתקופה של בין ראש חודש ניסן לליל הסדר זו תקופה שמתאפיינת בהרבה מאוד חשבון נפש. מוציאים הכל החוצה. מנקים את הבית לפסח, מבערים את החמץ, זורקים דברים ישנים שהתבלו, ולצד זה נכנסים למין אווירה שכזו, שכל אחד עושה חשבון נפש לעצמו, גם אם הוא לא כל כך מבין ולא כל כך שם לב לעניין. בימים אלו, כשאנחנו הולכים ברחוב ומסתכלים סביבנו, כולנו מבינים שאנחנו נמצאים בתקופה קשה. ממש אפשר לראות את הבאסה על הפנים של כמעט כל אחד ואחד במדינה הזו. אני לא נכנס כאן לכל העניין הפוליטי שנדחן ומוזכר בכל מדיה אפשרית, וזה ממש לא משנה באיזה צד אתם. כולנו בסופו של דבר מרגישים את הירידה במצב הרוח. וכשמצב הרוח רדוד, אנחנו פחות מתפקדים. אנחנו מזניחים דברים חשובים. וזה חבל. עכשיו, זה ברור שכל קבוצה דואגת לאינטרס שלה, וזה בהחלט מקובל. אבל בפרק הזה אני רוצה לדבר על קבוצה, מפלגה, שפחות מתייחסים אליה. בטוח בתקופה שכזו. אתם מכירים היטב את המפלגה הזו. אני קורא לה מפלגת הילדים. מאז שהקמתי את המיזם המדהים הזה, שנקרא English for You, נחשפתי בצורה הכי אותנטית שיש, הכי מקרוב, בפערים שקיימים אצלנו בחברה הישראלית. ויש פערים, ויש שוני. עכשיו תבינו, רוב האנשים לא רואים את השוני הזה. הם לא נתקלים בזה. בדיוק כפי שאני לא נתקלתי בזה בתקופה שעיקר העיסוק שלי היה הייטק. ויותר מזה, לכולנו יש את הנטייה להסתכל על החיים מנקודת מבט מאוד צרה. מהנקודה שמוכרת לנו באופן אישי. ולדמיין שכולם חיים באותה צורה שכזו. אבל זה ממש לא כך. היום, כשיש לנו כמות עצומה של תלמידים שמתרגלים איתנו אנגלית כמעט מכל מקום בארץ, צפון, דרום, מרכז, כפרים, ערים, מושבים, פזורה, ויוצאי הלימודים שלנו בקשר עם מגוון רחב של אורחים, אנחנו רואים ומבינים היטב כמה שוני יש בחברה שלנו. אתם לא תאמינו כמה יש שוני תרבותי בין המרכז לפריפריה, בין עיר אחת לשנייה, בין שכונה לשכונה באותה עיר, שלא לדבר על הבדלים תהומיים, שיכולים להיות בין מגזר אחד למגזר שני, ורובם, והם הרבה, בטוחים שמה שהם מכירים, מה שהם רואים, זו ההשתקפות של החברה הישראלית. אנחנו מבינים שזה ממש לא כך. ואחד המקומות שהדבר הזה בא לידי ביטוי בצורה הכי בוטה, זה תחום החינוך. יש תמיד את הנטייה להסתכל על השוני בחינוך הפורמלי. בתי ספר, משרד החינוך, ולחשוב ששם עיקר הבעיה. אבל יש עוד אספקט, וזה החינוך בבית, וגם שם יש פערים. תראו, יועצי הלימודים שלנו מדברים עם אלפי הורים במהלך השנה, ואנחנו שומעים את ההבדל שבין ההורים השונים. גישות חינוך שונות, ערכים שונים, ואני לא מנסה לחלק ציונים לאף הורה, כי הנחת היסוד שלי היא שכל ההורים, ללא יוצא מן הכלל, עושים את המקסימום שהם יכולים כדי לחנך את הילדים שלהם על הצד הטוב ביותר. הם נותנים להם כל כלי אפשרי שהם מכירים על מנת שהם יצליחו. אין הורה שלא רוצה שהילד שלו יהיה יותר מוצלח ממנו, זה ברור. אבל מה לעשות שיש הורים שהתחילו את החיים הבוגרים שלהם בנקודה פתיחה נמוכה יותר מהורים אחרים, וזה בהחלט משפיע על צורת החינוך בבית. הערכים והאמצעים שהם מסוגלים להעמיד לילדים שלהם שונים, אולי אפילו פחות טובים. זו המציאות, ואי אפשר להתכחש לזה. ולכן, מה שנראה לאחד טריוויאלי, לשני יכול להיראות מאוד מוזר. ודווקא בתקופה של חשבון נפש שכזה, אני באופן אישי מרגיש תחושה... עוד יותר חזקה, לחדד ולזקק את החשיבות של לימוד השפה האנגלית במיוחד אצל הדור הצעיר. אל תוותרו על לימודי האנגלית של הילדים שלכם. היום מי שלא שולט בשפה האנגלית משול כמעט למי שלפני 40 שנה לא ידע קרוא וכתוב. זה נשמע לכם מוגזם? זה לא. אם תהיו קנים עם עצמכם, גם אתם מכירים את החשיבות של העניין הזה. אתם מכירים את ההשפעה של אי-ידיעת השפה האנגלית, את החסמים שזה מייצר, ואין שום סיבה שהילד שלכם בעוד עשר שנים מהיום, אולי אפילו פחות, ירגיש נחות מאחרים בגלל שהוא לא שולט בשפה האנגלית. אתם ההורים צריכים לדאוג שהילד שלכם יהיה חשוף לשפה האנגלית על בסיס יומיומי. גם אם זה קשה לכם, וגם אם זה מצריך מכם לתזכר את הילד שלכם פעם ביום, ואולי אפילו יותר. כי בלי אנגלית יהיה לו מאוד קשה לפרוץ קדימה. הוא לא יוכל להיות טייס, הוא לא יהיה ב-8200, וגם אם הוא יהיה שחקן כדורגל מוכשר, או שחקן תיאטרון, האנגלית שלו תהווה חסם, וחסם גדול מאוד. בין אם הוא ירצה לשחק כדורגל בליגה האנגלית, או להופיע על במות בברודוויי. אם אתם תדאגו היום ללימודי האנגלית של הילד שלכם, אולי הוא לא יודה לכם על כך שיהיה גדול, אבל הוא בטוח גם לא יבוא בטענות. יש הרבה ילדים שלא מקבלים הזדמנות שווה להיחשף לשפה האנגלית בצורה נכונה ויעילה. ישנם גורמים סביבתיים וחיצוניים, אבל יש גם את עניין ההורים. לפעמים ההורים הם אלו שחורצים את העניין הזה עבור הילדים שלהם. הם אלו שבסופו של דבר קובעים בכך את גורל העתיד שלהם, וברוב המקרים זה מסיבות לא נכונות. אל תטעו, זה לא עניין של כסף, זה לא קשור ליכולת כלכלית, זה יותר עניין של דעות קדומות, דברים שגויים שהרגילו את ההורים, וגם חוסר אמונה שבאמת אפשר להגיע להישג מדהים שכזה. מצב שהילד מסיים את התיכון כשהוא שולט בשפה האנגלית. למה? כי אותם הורים סיימו את התיכון עם חוסר ביטחון מוחלט לגבי השפה האנגלית. ואת זה הם מעבירים לילדים שלהם במודע או תוך כדי. וזה לא אמור להיות כך לחלוטין, זה משהו שאפשר ורצוי לשנות. לפעמים אני יושב עם יועצי הלימודים שלנו כדי לדבר על, אתם יודעים, שיחות שהיו עם ההורים. אני שומע טענות שהורים מעלים, ואני תופס את הראש ושואל את עצמי, זה אמיתי? זה המיינדסט בשנת 2023? כי, כי מה קורה? הורים היום מאוד עסוקים. הם עסוקים בעבודה, הם עסוקים עם ענייני הבית, עם הילדים, ואז מה שקורה, הם מחפשים פתרון קסם. ולפתרון קסם הזה יש שני תנאים. אחד, הם רוצים לראות תוצאה ומהר. שתיים, הם רוצים כמה שפחות מעורבות בתהליך, שמישהו אחר יעשה את העבודה בשבילם. וזו בדיוק הבעיה. כי לראות תוצאה מהר בכל הקשור ללימוד שפה זה wishful thinking, חלום שרק אפשר להמשיך ולחלום עליו, הוא לא באמת קיים. והעניין הזה, שהורים לא נרתמים למשימה הזו, ולא רותמים את הילד שלהם למשימה הזו, וחלקם אפילו נותנים לילד שלהם לנהל אותם, ואני לא מדבר על נערים בני 16, אני מדבר על ילדים בני 9 שמנהלים את ההורים שלהם. זה מצב שאסור שיקרה. יש חשיבות לליווי של ההורים בשלבים הראשונים, ואנחנו רואים את זה מאוד מקרוב. יש הבדל תהומי בין ילד שגדל להורים שליוו אותו בתהליך, הציבו לו יעד ברור ומסגרת ברורה שבמסגרתה הם מיישמים את זה. לעומת ילד שמנהל את ההורים שלו, והוא זה שקובע מתי, כמה ואם בכלל. ושוב, ברור שכל הורה רוצה את הטוב ביותר עבור הילד שלו, וברור שבבסיס הכל מכוונה טובה. לתת חופש בחירה לילד, לטפח יצירתיות, לא להגביל את תחום המחשבה שלו למשהו ספציפי. הכל נכון. רק תזכרו שאנחנו ההורים. שאנחנו המבוגרים עם ניסיון החיים, ולצד כל האידיאולוגיה היפה הזו, יש לנו תפקיד לא פחות חשוב, וזה להכתיב להם דרך מסוימת, לחסוך מהם את עוגמת הנפש בעתיד. ולפני שאסיים ואחל לכולנו חג פסח שמח, אז אם התחברתם לדברים, ואתם רוצים להמשיך לשמוע עוד מהדברים שאני מדבר עליהם כאן בערוץ, תלחצו על כפתור הסאבסקרייב, וכמובן, אל תשכחו ללחוץ גם על הפעמון. כי בצורה שכזו, בכל פעם שתוכן חדש מתפרסם, אתם תהיו בין הראשונים לדעת על כך. חג שמח לכולם, ותמשיכו לתרגל אנגלית.